היא תעיף את הכוס, אני אומר לך, והיא תעיף לך את הפלאפון וחבל לך הזמן, זה כאוס עוד שנייה. כמו פה לשם. נו, מה יקרה? ישר הוא קופץ עליך. די, נו, עזוב אותה, עזוב את השטויות האלה. לא, עזוב, נו. לא, בסדר. היא מתעניינת בזה? ברור מה. עברת אותו. עברת אותו. איזה, זה, הוא נכנס פה למנורות, זה קטן עליו. דוגרי. נראה לי הוא חם על הסטיו. אני אומר, אני גם קונה, אני חוזר עכשיו לכל השבט, אני אומר שאני קונה. תביא נשים לו עשן. שים לו קצת עוד השם. שני, תעשה לו מסיבה שם, אתה יכול לעשות לו, שלומי לא מפחד ממנו, התחלת לו, תעשה לו גם השם. זה רק שאתה מרים רגל. שלא יקפוץ לך לפה, שלומי. יש לו עשן שם? שימו את הסיגריה בתוכו. תעמיד את הסיגריה. זה לא ישרוף לך את הפרקט? לא, אני יודע, שימו כתובת. כן, יואו, מגניב. איפה הקנאביס? דניאל, הייתי בדיוק פה. לא, נו, חכי. טוב, אוקיי. אז רגע, תני לי רגע, רק סיים פה את ה... עשיתי פה לוגין למרק שולץ הזה, סגרת לי את זה? גם בשבע. למה, נו? טוב, טוב, זוזי, יאללה, ביי. אבל אני פעם בה. זוזי. בסדר, אין בעיה, זוזי. זוזי, דניאל, את לא עושה לי טובות. לא, היא סגרה לי פה את הדברים ועוד אומרת לי זה. זה היה בטעות שם. בסדר. יאללה, ביי, רגע, נו, מחכי שנייה, מה את מסגרת?